שלום, כאן איילת מדמיון הפקות, והיום אני רוצה לספר לכם בעצם איך לעשות הרשמה לכנס בצורה מוצלחת. טוב, אז קודם כל, לפי כמות האנשים, כדאי שתהיה עמדת הרשמה על כל 100 איש. אם יש לנו 400 איש, זה לפחות 4 בנות רושמות. אם יש בנות בצוות שנמצאות והן אלה שרושמות מצוין, אם לא, אפשר לפנות לחברות דיילות, אני עובדת בדרך כלל עם אלמה דיילות, ופשוט לזכור דיילות שיעשו את ההרשמה, שיקבלו את האנשים בצורה יפה עם חיוך. עכשיו, כמה חוקים לגבי הרשמה. קודם כל, לדאוג שבמקום יהיה שולחנות ארוכים, מסודרים, מפות, שהמפה תכסה, מאוד חשוב מפה, כי היא צריכה לכסות בעצם את הרגליים של השולחן ואת כל הקופסאות והדברים שתמיד יש, תיקים והמון המון דברים שמצטברים בהרשמה. זה אחד. 2, לדאוג שהמקום של ההרשמה הוא לא נמצא בדיוק ליד כניסה, כדי שזה לא יפריע, לא ייווצר פקק ברגע שאנשים נכנסים, אלא באיזשהו מקום עם פואיה, עם איזשהו טרקלין שיהיה יותר עמדות ההרשמה שלנו, שיהיה לנו פותר בעיות. מישהו אחראי, זה יכול להיות גם המפיק או המפיקה, מישהו אחראי בצד שהוא זה שפותר את הבעיות, אליו שולחים את כל האנשים שלא רשומים, שיש איתם איזושהי בעיה, שצריך לברר משהו, אליו. זה לגבי ההרשמה. עכשיו בואו נדבר רגע לגבי הדברים שמחלקים לקהל. מה שקורה, מחלקים הרבה פעמים פולדרים, דפים, קלסרים, כל מיני, לנסות כמה שיותר שכל הדברים שמחלקים יהיו בבת אחת. ראיתי בכל מיני כנסים שיש כל מיני דפים, וכל פעם שמישהו מגיע היא ממש אוספת את כל הדפים ורק אז נותנת לו. לאסוף מראש את הכל, פולדר אחד, תיקייה אחת, משהו אחד, ולחלק, כדי שכמה שפחות אינטראקציה, שיהיה כמה שיותר מהיר. והדבר האחרון מבחינת הרשמה זה תגים. בדרך כלל מה שעושים, פורסים את התגים על פי האלף-בית, וכל מי שמגיע נותנים, מחפשים ככה את השם שלו ונותנים. יש לי שיטה קצת אחרת. אנחנו מוצאים קובץ אקסל, שהוא על פי האלף-בית, אבל עם מספור בצד. ברגע שמישהו מגיע, נגיד, איילת מגיעה, אני מסמנת שהגיעה באקסל, ואני רואה לידה עם מספר 12. על הטג של איילת מבעוד מועד, רשמתי את המספר 12 מאחורנית. ובעצם כשאני באה בבוקר, אני מסדרת את התגים על פי המספור שלהם, שבפועל זה גם על פי האלף-בית, אבל אני בעצם, הפנים שלהם על השולחן, ואני רואה רק את המספר שלהם. יותר קל בהרשמה למצוא מספר ולתת אותו למישהו, מאשר למצוא את השם שלו על פי האלף-בית. זהו, אם יש עוד איזה חשבוניות או קבלות או דברים שאנחנו צריכים לתת לקהל, אפשר פשוט כאן לשים את זה בתוך הטג עצמו, ולתת את זה כמה שיותר מראש. אז תודה ולהתראות.